טוב, כמו שאמרו הדוברים לפניי, הסוגיה של השבי היא סוגיה מורכבת מאוד, מאחר והדיון הציבורי ביחס אליה נוגע בבסיס הערכים של החברה הישראלית, והחברה הישראלית מתעסקת בו כבר הרבה מאוד שנים. מה שאני אציג היום זה הרצאה קצרה שמבוססת על מחקר שעשיתי ביחד עם גיא ברוקר, שיושב שם מאחורנית, מפרויקט צבא חברה בממדה, שבחן את הדיון הציבורי סביב ארבע עסקאות לשחרור שבויים ונעדרים שנחתמו בשלושת העשורים האחרונים, ג'יבריל, טננבוים וחטופי הרדוב, גולדווסר ורגב ושליט. לשמחתנו הרבה אנחנו יכולים כבר להגיד גם שליט נכלל פה כעסקה שכבר הסתיימה. ולמעשה הממדים של ההשוואה שבחנו היו מי היו השחקנים המרכזיים שפעלו בזירה ציבורית בדיון על השבויים והנעדרים, מה היו דפוסי הפעולה החברתית מול צה"ל ומול הדרג המדיני לקידום ההחזרה של השבויים, מה היו מאפייני הדיון הציבורי ומה היו הסוגיות המרכזיות שעלו לדיון, איזה ערכים מובילים נדונו בתוך הדיון הזה, ובאיזה אופן השפיעו עסקאות קודמות על הדיון הציבורי בנושא בעסקאות מאוחרות. המחקר עצמו כלל שני חלקים. חלק אחד עסק בניתוח הטיעונים שעלו בשיח והשוואה שלהם לאורך זמן. אני לא אכנס אליו היום. הנושא שבו אני אתמקד היום זה בחינת הזיקה שבין הדיון הציבורי שהתפתח סביב העסקאות לאורך השנים לבין שינויים שהתרחשו במהלך שנים אלו בהיבטים שונים של יחסי צבא חברה בישראל. כלומר, אנחנו מסתכלים על הדיון הציבורי בעסקאות ככלי דרכו אפשר לראות או דרכו משתקפים שינויים בחברה הישראלית, ויש לנו פה פרק זמן של שלושה עשורים שאפשר להתבונן דרכו. מאוד בקצרה, המתודולוגיה התבססה על ניתוח תקשורת כתובה וברשת האינטרנט ועל דיוני הכנסת שעסקו בנושא, ואני אכנס לחלק מהממצאים המרכזיים בקצרה. בעצם הממצאים של המחקר מצביעים על תהליכים של שינוי שחלו לאורך זמן בחברה הישראלית ובזירה החברתית שבתוכה התקיים הדיון הציבורי על שבויים ונעדרים, ואני אציג אותם בקצרה. הסוגיה הראשונה זה השינוי בתפיסה החברתית של השבי. הממצאים של המחקר מצביעים על שינוי בתפיסה החברתית של השבי ושל השבויים, ומעבר מהתפיסה של לחימה עד הכדור האחרון שהייתה קיימת בעבר לשאלות אחרות שעסקו בשאלה של הפדיון ושאלות של המחיר. אנחנו כאן למעשה הממצאים שלנו נותנים משנה תוקף לטענות שכבר טענה לפנינו דליה גבריאלי נורי בנושא הזה. אנחנו מצאנו למשל שבעסקת ג'יבריל נסב הדיון הציבורי אחרי העסקה בין השאר בנסיבות הלא ראויות, כך נתפס, לנפילה בשבי של שני חיילי הנחל, גרוף וסלם, שנתפסו על ידי מחבלים בחמדון בלבנון בספטמבר 82, וגורמים שונים האשימו את החיילים באחריות לנפילה שלהם בשבי, ומכאן נטען שאינם ראויים להיפדות בעסקה שבה משוחררים מחבלים רבים. הייתה אז ביקורת חריפה מצד למשל הרמטכ"ל, ראש אכ"א, מפקד הנחל. דיון מהסוג הזה, אבל הרבה יותר, איך להגיד את זה, מצומצם או מרוכח, היה אחרי עסקת טננבוים, בעיקר אחרי שהוסרה הצנזורה, הנסיבות, הנפילה של טננבוים, נטען כי השחרור של אזרח המעורב בפלילים הוא לא מוצדק למול המחיר ששולם, בעיקר סביב החזרתם של מי שנתפסו כקלפי מיקוח לשחרור רון ארד, דירני ועובד. לעומת זאת, במקרה של גולדווסר ורגב, גם אם בשוליים נדונה שאלת המוכנות של אנשי המילואים למסיבה והנסיבות של הנפילה שלהם בשבי, בעיקר בוועדה של האלוף במילואים, של האלוף במילואים דורון אלמוג, שמונתה לבדוק את האירוע, בסך הכל אנחנו רואים את נקודת המבט המובילה בדיון הציבורי, נקודת מבט של אמפתיה לשבויים, מחויבות כלפיהם ולא ביקורת או גינוי, בניגוד למה שהיה בעבר. התפיסה הזאת התקיימה גם סביב
הדיון בחטופי הר דב, החיילים עצמם, עדי אביטן, עומר סוואיד ובני אברהם, וגם במקרה של שליט, אני חושבת שכאן, אנחנו חושבים שפה במקרה של שליט, יותר מכך הוא נתפס בנאומי קבלת הפנים, אפילו כגיבור. כלומר, היה לנו פה במעבר לאורך השנים האלה, מהתפיסה של אפילו האשמה שלהם, לתפיסה של אירואיזציה שלהם. ממצא מרכזי נוסף עוסק בשינוי בדפוסי הפעולה של משפחות השבויים הנהדרים, אולי מיקי תרחיב בנושא הזה, אנחנו הסתכלנו בעצם על איך הם נראו מהדיון הציבורי, על איך הם נראו באמצעי התקשורת. אנחנו מזהים כאן מעבר שכבר דובר קודם על ידי יונה חסון רוחלין שיושבת איתנו, על ידי אודי לבל שירצה אחריי, של שינוי בדפוסי הפעולה של משפחות השבויים, שמסמנים, החוקרים מסמנים את תחילת השינוי אחרי מלחמת יום הכיפורים, עם התארגנות של משפחות השבויים וכולי. אודי מדבר על המעבר מדפוסים של שכול הגמוני לשכול פוליטי. מה שאנחנו מצאנו במחקר שלנו זה התרחבות מאוד ניכרת של דפוסי הפעולה של המשפחות באופן משמעותי, והתגוונות של אמצעי המחאה שלהם. בעוד שאיריס שי, הרעייתו של השבוי, חזי שי, שהוחזר בעסקת ג'יבריל, סירבה להתראיין במשך 3 שנות הציפייה לחזרתו, היו רעיונות עם אמא של יוסף גוף, אבל הם היו גם הם מוגבלים לצנזורה. אנחנו רואים שמשפחות החטופים בהר דוב, שהובילו את המחאה לשחרור בניהם משנת 2000 ואילך, פיתחו כבר דפוסים של מחאה אחרים, מגוונים. הם עשו שימוש בתקשורת, הובילו עצרות וצעדות, חילקו חולצות, אפילו לובי בארץ ובחול. ויחד עם זאת, המחאה שלהם הייתה לאין שיעור פחות אינטנסיבית, וזכתה לתעודה פחותה בציבוריות הישראלית, בהשוואה למחאות המאוחרות יותר שהובילו משפחותיהם של רגב, גולדווסר ושליט. ההבדלים בדפוסי הפעולה בין המחאות והפעולה המוקדמת יותר של משפחות אברהם, סוואיד ואביטן וטננבאום, לבין מאוחרות יותר, גולדווסר, רגב ושליט, באו לידי ביטוי בכמה תחומים. אני אגיד ממש בקצרה, ממצאים מרכזיים, המעבר ממחאה שיותר מקבלת את עמדת המדינה למחאה שמבקרת גם את הדרג המדיני, המעבר ממחאה שנועלה על ידי המשפחות עצמם בכוחותיהם וכוחות שעזרו להם מועטים, לבין כניסה של יועצים חיצוניים, עוזרים, אנשי פרסום, יחצנים, תדבר כאן יותר מאוחר. תמי שהובילה, הוא סייעה על הקמפיין להחזרתו של שלי. הכניסה של יועצים חיצוניים והניהול שלהם את המחאה. מעבר ממחאה מאורגנת שהובילה המשפחה למחאה שהיא יותר עממית, מגוונת. זאת אומרת שהעם הצטרף ועשה פעולות לא תמיד מתואמות עם המשפחה, לא תמיד ברשות או אפילו ברצון המשפחה, מקבוצות של ילדים ורוכבי אופניים ושייטים ופעולות כאלה ואחרות. אנחנו מדברים על גיוון מאוד גדול של דפוסי הפעולה, הכניסה של האינטרנט, הניו מדיה, רשתות חברתיות אפשרו פלטפורמה חדשה ושחקנים חדשים שהצטרפו למאבק וקידמו אותו. אנחנו רואים התגברות לאורך השנים של שימוש בכלים משפטיים, בעיקר בגץ לניהול המאבק, ואנחנו רואים גם כניסה לזירה של שחקנים ממוסדים חדשים שלא היו קודם, מקרב המשפחות של נפגעי הטרור. בחזית בולט ארגון אלמגור ש פעל רבות לצמצום או להגבלת האסירים שישוחררו בעסקאות. ממצא מרכזי נוסף עוסק בשינוי בתפקיד של התקשורת ובמאפייני הסיקור של מאבק המשפחות. כמובן שלאורך 3 עשורים גם התקשורת הישראלית השתנתה, גדלה התחרות, נכנסו ערוצים נוספים, הייתה גלובליזציה שהשפיעה על אמצעי התקשורת וכולי, כל אלה למעשה ייצרו סביבה שונה למאבק של המשפחות, והם באו לידי ביטוי גם בהיקף וגם באופן של הסיקור של הנושא. אחד המאפיינים שמצאנו לשוני בסיקור התקשורת את העסקאות הוא הידוק של שיתוף הפעולה.
בין התקשורת לבין המשפחות. אפשר ללמוד את זה מרעיונות שהעניקו בני המשפחה עם סיום העסקאות. עוד סוגיה שמצאנו זה עיסוק נרחב של התקשורת בגולדווסר רגב ושליט, שהביא רבים לטעון מנקודה מסוימת שהתקשורת למעשה חצתה את הקווים מסיכור המסע ומתן לעיצוב שלו. הייתה כאן ביקורת מאוד גדולה ביוני 2010 סביב צעדה של משפחת שליט במלאות 4 שנים לשוביו של שליט, והקמפיין שעשה עיתון מעריב שליווה את הצעדה משבועיים לפני, שנטען נגדו שהוא היה קמפיין פרסומי ושהעיתונות התנהלה ברגשנות ונקטה כאן צעד, התרחקה מאוד מהתפקיד העיתונאי שלה. עוד מצאנו שהמאפיינים של הסיקור התקשורתי את הנושא השתנו, והוא הפך מסיקור ממלכתי לסיקור אישי. אם בעבר היו המשפחות של השבועים והם עצמם אנונימיים יחסית לציבור הישראלי, כמו במקרה של איריס שי, והסיקור בעניין שלהם היה לקוני, פחות אישי, הרי שמי עסקת טננבוים הציבור נחשף לילדים של אלחנן, להורים של לחיים אברהם, להורים של משפחות חטופי ארדוב, והשיא של התהליך הזה היה בהיכרות האישית כמעט שהיה לנו הציבור עם קרנית גולדווסר, עם ההורים של גלעד שליט, שלמעשה הפכו לבני משפחה כמעט בכל בית בישראל, והעיסוק בהם הפך, אם אפשר להגיד את זה, אפילו לסוג של מופע ריאליטי בלתי מסתיים שכל הציבור צופה בו, לוקח בו חלק ומייחל לסופו הטוב. זה היה מופע של ניהול רגשות פרטיים ולאומיים במעורבב, בתהליך שאנחנו קראנו לו פרסונליזציה של הסבל. למעשה בתהליך הזה הפכו השבועים לבני בית כמעט בכל בית בישראל, והמאבק לשחרור שלהם הפך להיות מבוסס על רגשות של סבל, הזדהות, חמלה ורחמים, כשהוא מרחיק את הדיון המקביל בסוגיות אסטרטגיות ביטחוניות. את התופעה הזו אפשר להבין גם כחלק מתופעה רחבה יותר שמדברת עליה אווה אילוז, שטוענת שבתרבות המערבית בת זמננו יחידים וקבוצות תובעים שהמוסדות יכירו בסבלם ויפעלו לריפויו, ושלמעשה הספרה הפרטית והציבורית הופכות להיות יותר ויותר שזורות אחת בשנייה. זה משקף גם תהליך של שינוי שחל בכלל בסיקור התקשורת עימותים בני זמננו, בהם התקשורת למעשה עוברת מדיווח אובייקטיבי לדיווחים יותר רגשיים שמציגים את הסיפור האישי גם של קורבנות וגם של טרוריסטים, מה שליבס וקם קוראים לו הפרסונליזציה של המלחמה. גם הציבור בעצם שינה את היחס שלו לאורך כמעט 3 עשורים, התרחש תהליך דרמטי של עלייה במעורבות הציבור, בפרטים של העסקאות, במחאה, במסע ומתן ובדיון על התנאים שלו, כחלק מהמעורבות הגדולה של הציבור במחאה, והתרחב לממדים חסרי תקדים מגולדווסר ורקב ועד שליט. מעשה הציבור דרש להיות שותף, והטענות שרווחו בשיח הציבורי לקראת השלמת עסקת שליט ואחריה, היו שההחלטה עברה בעצם מהמגרש המדיני לידיו של הציבור. במקרה של שליט יש אפילו שטענו שההשבה שלו הצגה את הכוח הרב של הציבור שהתחזק אחרי מחאת קיץ 2011. לסיום אני אגיד שהעיסוק הציבורי, האינטנסיביות של העיסוק הציבורי והתקשורתי בעסקאות האחרונות, דפוסי המחאה המגוונים, היקף המחאה הציבורית העממית, הצומחת מלמטה וניסית על ידי ציבורים רחבים, הגיוון העצום של צורות המחאה אליה התגייסו כל קצוות הציבור, מילדי בית ספר עד סלבריטאים, פוליטיקאים ועסקנים, הפכו למעשה את המאבק הציבורי להשבת השבועים למאבק עממי, ואת השבועים לסוג של מיתוס סביבו העם מתאחד. אנחנו טוענים שהמאבק הציבורי להשבת השבועים הפך לטקס סולידריות חברתית לאומית, באמצעותו מיוצרים ומחוזקים ערכים של קולקטיביזם, משפחתיות, ערבות הדדית וערך צבא העם והשירות הצבאי בחברה הישראלית היהודית.
תמונתם הניסית מעל כל מכונית חולפת, שלט חוצות, אתר אינטרנט או מופע ריאליטי, הפכו את המחאה לכזו המסמלת את אחדות העם, את הנבחנות שלנו מאויבינו, ומייצרת תחושת סולידריות היושבת על קונצנזוס נרחב והמאחד סביבו את החברה הישראלית. החיזוק לטענה הזאת אפשר למצוא לדוגמה בניתוח דרכי המאבק הציבורי בהן נעשה שימוש באתוס השירות ודרך זאת חיזוק שלו. למשל, קמפיין התגייסתי לצבא החברים של גלעד שליט. אותם חיילים קרבים שנשבו בקרב חיזקה את אתוס השירות, את אתוס צבא העם ואת מרכזיות וחשיבות הצבא בחיי הפרט והמדינה. במובן זה, המחאה הציבורית הנרחבת שהתנהלה בציבור הישראלי בשנים האחרונות אפשרה לחברה הישראלית לחזור ולחזק את הערכים המרכזיים החשובים לה למול אלו הטוענים שאיבדנו ערכים אלה. תודה רבה.